אנחנו הולכים להכין עדנית מעץ, ניקח כמה קרשים לעבודה. צריך כלים? עברנו את זה בברנית גז. עכשיו ניקח את זה לסבא יעקב. התחלנו לצבוע פה קצת, אז עצרנו בחלק העליון. למרות שאין פה פחד עדיין. אני מקווה. טעות. מה זה? את זה לא צבעתי. זה נורא. לא, אבל איך זה שבור? ככה הוא היה. איך היה שבור? לא היה שבור. הנה, יש עליו דבק, זה לא אני. לא, אתה הדבקת את זה גם. ממש. פה יש דבק, מה? אני לא שבור. יש בו חור, אני רואה החור שבר אותו, השאלה... תגיד, אתה לקחת אולי את הרגל לדפוקה? מה פתאום?